שלום המאזינות, למאזינים, כאן ליאור רשף, חיים הטובים על פי סנופקית. אחרי חופשת מחלה ככה די ארוכה, אני חוזרת אליכם. עם התוכנית שמנסה לברר מה הופך את החיים שלנו ליותר או פחות טובים, לצורך העניין. מתארח איתי באולפן היום יאיר לוינסון, היי יאיר. היי. והנושא שאתה בחרת לנו להיום הוא יצירה עצמאית. הייתי צריך לבחור משהו. אוקיי. כן, דיברנו פה קודם על כל מיני אופציות כמו סוף וכאלה, אבל לא חשוב. תוכנית האחרונה הייתה על אין סוף, אז בכלל נהדר. בכל אופן, לא נדבר היום על סוף. אולי נזכיר את זה באיזה הקשר. אף פעם אפשר לדעת מה קורה באולפן הזה, בסופו של דבר. אבל בכל זאת יצירה עצמאית. מה שחשבתי, אולי ככה טיפה תציג את עצמך, תעשייה שלך, ככה, בתור איזה אקספוזיציה ככה למאזינים? טוב. אני כותב מוזיקה בתחום של בעיקר דברים שקשורים לג'אז. אני מנגן קונטרבאס, בס חשמלי וגיטרה. ובעצם הספקתי להקליט 4 דיסקים ולהוציא בעצם עד עכשיו 2 מהם. נגיע לזה. כן. חוץ לזה אני הרבה מאוד מתעסק בהוראה, ואני מופיע. עם חומרים שלך? הופעתי השנה קצת עם חומרים שלי. בדרך כלל אני לא מופיע עם חומרים שלי. אני פשוט נגן ג'אז. אוקיי. אבל השנה גם יצא לי להופיע עם חומרים שלי, וגם יצא לי באוגוסט להופיע עם חומרים שלי. עם הרכב? עם רביעייה, עם נגן אמריקאי שקוראים לו הרווי פרייס, שהוא נגן ויברפון. ונגן מה? ויברפון. אוקיי, אתה צריך להסביר. טוב, ויברפון זה... אני יכולה לדמיין כאילו מה זה, אבל... כן, אפשר לדמיין את זה. זה בגדול דומה לקסילופון, אבל עם צליל טוב. אוקיי. קסילופון זה דבר מעצבן שיכול לגרום לבן אדם לרצות לעשות משהו אלים. נכון. ויברפון יש צליל יפה. אם כי מלהיב לראות אנשים שהם באמת מאסטרים בזה. מלהיב, אבל אחרי שתי דקות זה מגרנה. נכון, נכון. אבל אתה נשאר עם הלשון בחוץ ועם מגרנה מטורף. כן. אז פה זה בלי המגרנה. יש מין צליל שמזכיר קצת פעמונים. הצליל הוא נשאר, הוא לא מת מיד כמו בקסילופון. זאת אפשר לנגן צלילים ארוכים. בקסילופון בדרך כלל מנגנים עם 2 מקלות. ויברפון גם, יש אנשים שמנגנים עם 2 מקלות, אבל הרבה מנגן עם 4 מקלות, מה שאומר שיש הרמוניה. זה בעצם, התפקיד שהוא עושה זה כמו תפקיד של פסנתר. כן, ראיתי דברים כאלה ובאמת השאירו אותי בהלם. כן, אז אנחנו, זאת הרביעה הזאת מכילה אותו, מכילה נגן קונטרבאס שקוראים לו יניב כהן, תופף שקוראים לו שרון אלמקיאס, ואותי. ואנחנו הולכים להופיע בכמה מקומות באוגוסט. אפילו נצא מהצפון ונגיע אפילו לתל אביב, לא להאמין. כן, איפה שאנחנו עכשיו, שנינו מגיעים לפה בתחבורה ציבורית. אני האמת הגעתי לפה, הסיעו אותי לפה. איזה כיף, חטרמפ, וואי וואי. זה חלום הרטוב שלי. כן, רק הייתי צריך לנגן בדרך שעתיים בגוגל, זה הכל. זאת הייתה התמורה. נשמע באמת נורא מבאס, נורא מבאס. האמת די. כן, אוקיי. אוקיי, זה גם נושא לתוכנית אחרת. יאיר, חשבתי שככה לפני שאני אציג ונסה לתקוף את הנושא שלנו היום, נשמע קודם כל משהו מפריעתך. אוקיי, יש פה משהו בעצם מהדיסק הראשון שלי, שהוקלט עם... מתופף שקוראים לו נועם ישראלי, שעושה יופי של קריירה בארצות הברית, ופסנתרן שקוראים לו אסף פלומנדורף, שעושה יופי של קריירה בלונדון, ורק אני נשארתי פה. לא ברור למה. כן. לאף אחד. עוד לא קיבלתי צו גירוש. אבל אתה מבין למה אמרתי לך שכאילו לדעתי כל מי שמנסה לעשות מוזיקה בישראל כבר צריך לפרגן לו?
לא כל אחד. אוקיי, בסדר. גם נושא לדיון בפני עצמו. בכל מקרה, זה קטע מאוד אופטימי, שנקרא, נקרא בדיסק, זה מדיסק שנקרא Room 13, זה קטע שנקרא Death of Pedushkit. יאללה, בוא נשמע. Thank you.
אז אני פה איתכם, ליאור רשף, והייתי באולפן יאיר לוינסון, שהקטע הנהדר ששמענו, בסאונד אגב הנהדר ששמענו, הוא שלך, והנושא שלנו להיום הוא יצירה עצמאית, ואני אנסה ככה להציג את ההתבחבשות האחרונה שלי, מהיממה האחרונה ככה עם הנושא הזה. אז שאלתי אותך אם ראית את הסרט לוסי של לוק בסון, ואמרת שלא, שאתה פחות טיפוס של סרטים, זה גם כאילו נושא לא תוכנית, אבל רציתי ככה להזכיר משהו מתוך הסרט הזה, בהקשר שלנו. אתה יודע, דיברנו פה, האמת, אני חושבת בדי הרבה מהתוכניות, עם הרבה מאוד אנשים בכל מיני הקשרים, באמת על הצורת עבודה, החדשה בעצם, היא כבר לא כזאת חדשה, בשבילי חדשה כי אני בת 40, אבל באמת שוב, לא יודעת איך זה בחול, אבל בארץ בכל אופן, שאומנים באמת כאילו עם השנים יותר צריכים להיות רב תחומיים, זאת אומרת גם לכתוב, להלחין, לנגן, להקליט, ליחצן, לנהל, להפיק, לעשות הכל בעצם בעצמם. דיברנו על הנושא הזה ככה מכל מיני זוויות, ובאמת ככה שהתמקדתי בנושא שבחרת, אז חשבתי על איזה משפט שאומר שם הפרופסור הזה בסרט לוסי, שהוא בעצם מדבר על זה שהתכונות, בוא נגיד, התכונות של התא שיוצר בעצם את כל החיים על פני כדור הארץ, כולל אותנו, הם כאלה שכשהסביבת מחיה שלו בעצם היא טובה ומאפשרת ככה סיפוק כל צרכה, וזה נגיד נוחה למחיה, אז הנטייה של התא היא להתרבות ולהעביר הלאה את המידע שהוא צבר. ובסביבת מחיה שהיא ככה קשה ולא ממש מאפשרת קיום ככה ברווחה, אז בעצם הנטייה של התא היא לשאוף לריבונות, לניהול עצמי, כאילו, no matter what כזה. בעצם הנטייה שלו היא לחיי נצח בעצם. וזה נורא, נורא ככה התחבר לי לנושא. ותהיתי מה דעתך אם אתה חושב שיש קשר בין המציאות, בוא נגיד, גם הכלכלית, גם תרבותית אולי, גם ביטחונית, לא, המציאות הישראלית, כמו שרובנו מכירים אותה, באמת משפיעה בצורה כזאת, לדעתך, גם על תחומי היצירה בארץ. אני קצת קטונתי מלדבר על כל תחומי היצירה בארץ. אוקיי, דבר על עצמך. אני חי במציאות המלבבת שנכפית פה על חלקנו, כי אני לא רוצה להגיד כולנו, כי יש אנשים שמאוד מרוצים, כמובן. אוקיי, תכיר לי אותם. הם כנראה לא. בעצם לא. אני לא בטוח שהם מאזינים לתוכנית הזאת. אני בטוחה שהם לא. אבל ידוע לי שיש כאלה. עכשיו, טוב, ברור, אף אחד לא מנהל אותי. ניסיתי למצוא פעם מישהו שינהל אותי. בלי שמות, אבל הבן אדם עקץ אותי ולא עשה הרבה. ושכר לימוד על הדבר הזה, בוא נגיד, הייתי יכול לקנות כלי די טוב. או אולי אפילו להפיק דיסק עם מה ששילמתי לו. כן. יש סיכוי. אבל מזה למדתי שכנראה אני אאלץ להיות המפיק של עצמי והמנהל של עצמי. וגם המממן של עצמי. איזה פלא. עצוב, עצוב. עצוב, לא עצוב. כל זאת פתחנו עם קטע אופטימי, אבל כן, קטע מאוד אופטימי כמובן. השאלה באמת, אם אתה רואה בצורת עבודה הזאת גם את היתרונות, שגם על זה קצת דיברנו ככה בכל מיני הקשרים אחרים פה. בגדול, אף אחד לא מתערב יותר מדי אם אני רוצה לעשות הפקה כזאת או אחרת, אז אף אחד לא מתערב לי בזה. אז זה נחמד, מבחינה מסוימת. ברמת האיכות אתה רואה ככה יותר דווקא. אני לא צריך להתפשר על חומרים, על האיכות של הנה, דיברת על האיכות של הסאונד, אז אני הולך
לאולפן שאני קודם כל אוהב את מה ש... את האווירה שם, את מה שיש שם, את מי ש... זאת אומרת, אף אחד לא מכתיב לך בעצם את התוצר הסופי. זאת אומרת... כן. זאת אומרת, אני אחר כך, נגיד אם... אני מקליט תמיד באולפן הקלאסי בהרצליה של אייל צליוק, אז אחר כך כשאנחנו עושים את המיקס, אז אולי אנחנו הולכים מכות שם, כאילו בקונטרול על כל מיני דברים. זה ברור. וכאילו נשפך קצת דם, אבל כאילו בסופו של דבר אני מקבל את... אדם דווקא יכול לשפר את הטעם של הסאונד. אני צמחה, זה בעיה. אוקיי. הזכרת לי את אמא שלי פשוט, שהייתה אומרת, תמיד היינו יוצאים לטיולים, עושים איזה קפה שחור על האש כזה, אם אני אשפך חול לתוך ה... אז בסדר, זה רק משפר את הטעם. אז יפה שאת כבר משווה אותי לאמא שלך, זה ממש מחמיא. זיכרונה לברכה. אנחנו נחזור לנושא של סוף עכשיו. בכלל מחמיא. כן. לא, לא ממש השוויתי, אבל זה הזכיר לי ככה את העניין של הדם ויזע ודמעות, לדעתי דווקא משפרים מוזיקאים, כי לך תדע. תלוי, רוסיני אמר שהוא בכה פעמיים. פעם אחת כשנפל מסירה לאגם אבס צלוי שלם. אוי ובוי. ופעם שנייה כשהוא שמע את פגניני מנגן. אני בכיתי ביום שהפיקסיס התפרקו, אבל זה לא חוכמה, אני בוכה הרבה יותר. טוב, קצת חרגנו פה מהנושא, אבל כן, זה הכיף בתוכנית הזאת. בעצם, תשמע, התוכנית הזאת היא גם בעצם בדיוק מהמקום הזה של יצירה עצמאית. מבחינתי, כאילו, תדע, זה שאני בעצם באה לתחנת רדיו פרטית, שגם היא הפקה עצמאית של רועי. ואני מפיקה בעצמי את התוכנית ומשדרת אותה ומלהקת אותה ומייחצנת אותה והכל כאילו. ואתה יודע מה, אני מוצאת בזה גם יתרונות וגם חסרונות. והיתרונות באמת, כמו שאמרת, הם באמת, כאילו, זה נותן לי הרבה יותר חופש. אתה יודע, אף אחד לא אומר לי, לא, את צריכה להיות רווחית, אסור לך להגיד זה, את חייבת להגיד זה. תכניסי 700 פרסומות פעם בדקה, ואתה יודע, זאת אומרת, צורת היצירה הזאת באמת מאפשרת לי לתת משהו שהוא יותר באמת אני, סליחה, משהו שאני אוהבת, החיבור הזה עם אומנים, לא משנה מאיזה סגנון, זה מרתק אותי. אני חושבת שגם לאט לאט יותר ויותר אנשים מחפשים את הדבר האמיתי, פחות מחפשים כאילו שיביימו להם ויתנו, תדע, יתנו להם דברים יותר מדי ככה מגבוה. אתה יודע, אנשים מחפשים, כאילו, אני חושבת יותר ויותר עם השנים, דיבור בגובה העיניים, תכלס. איזה אנשים בדיוק? הקהל של התוכנית הזאת יש מצב. לא, ושל, עוד, ושל עוד כל מיני זהו, יצירות מהסוג הזה. זהו, כאילו שיש המונים שמחפשים משהו. אני לא יודעת אם המונים. תראה, בכל זאת הרייטינג שלי הוא לא גלגלץ. יפה. אבל אני כן חושבת שאפשר למצוא איזושהי נישה שיותר מתאימה בצורה כזאת. ואז באמת דיברנו קודם על העניין של אומנות מול בידור. אז בידור זה כזה יותר להמונים. אתה מלכתחילה מכוון לאיזשהו מכנה משותף יותר רחב ויותר נמוך אולי. וכשאתה יוצר אומנות, אתה עדיין רוצה למצוא את האנשים שהם יאהבו את מה שאתה עושה. אתה יודע, מבחינתי, אם אני חוזר לזה שלפני, לא יודע, שעה וחצי, הייתי בגוגל וניגנתי שם עם עוד איזשהו מישהו שאני עובד איתו בשביל עובדים שם, בעצם בשביל שהם ירשמו ללימודי גיטרה או בס או פסנתר, כאילו. דרך חברה שאני שותף בה. אז כל מה שעניין אותי זה שבעצם הם יעברו במסדרון, ישמעו משהו שיהיה להם מגניב, שיהיה לזה גרוב טוב, ושהבוס בזמן הזה יכול לעשות עסקים. כן, אז מצד שני, זה שאתה מצליח להתפרנס ממשהו כאילו מסביב לתחום הזה, בוא נגיד תחום הביניים שבין אומנות לבידור, מאפשר לך באמת, כאילו, אני מדברת על היצירה העצמאית, על ההתנהלות העצמאית. ככה, זה די פשוט, זה לא שיש ברירה אחרת בדיוק זה. זאת אומרת, אם מישהו היה רוצה לנהל אותי, ובאמת היה עושה את זה, אני הייתי מאוד שמח. הבנתי, זאת אומרת, אתה רואה בזה דווקא לא דבר כל כך חיובי ואופטימי. איזה אופטימי וזה. הציצים.
זה משהו שהוא מוכתב על ידי המציאות, והמציאות בדרך כלל אין לה פרצוף יותר מדי יפה, אבל לא כדאי להתעלם ממנה. אני רוצה להגיד לך שבזמנו שהייתה לי להקה, וניגענו, בוא נגיד באופן נורא נורא כללי רוק, בדיוק בתקופה שכאילו התחילה אינטיפאדה שנייה כזה, ובדיוק כאילו אנשים קצת הפסיקו להזין למוזיקה הזאת, וזה נהיה הרבה פחות פופולרי. אז באמת כאילו, אתה יודע, אז חיפשנו מפיקים, עשינו פרזנטציות, ואיכשהו כאילו זה תמיד נגמר באותו דבר. כאילו, אחלה, נהדר, חשבתם אולי להוסיף קלידן? אז מה אני אגיד לך? יכול להיות שדווקא דרך התנהלות החדשה היא כן פועלת פה לטובתי, זאת אומרת, או לטובת אנשים כמוני, שבאמת כל עוד עבדו בצורה כזאת, שיש חברות ענקיות שבאמת מלאות באינטרסים כלכליים וזה, אולי לא היה מקום, כאילו, לאנשים שיוצרים דברים שהם טיפה יותר בשוליים. יש שם הרבה יותר קל, נגיד, להקליט דיסק, להוציא דיסק, זה דבר שהוא קל, מצד אחד. זאת אומרת, זה מאוד פשוט. עלויות של אולפן הן לא מאוד גבוהות. גם עלויות של ההפקה הן משהו שאפשר שלם אותו. אבל... speak for yourself. טוב, תדעת. אני עדיין תוהה על החשבונות ואוכל שכר דירה וכאלה, אבל לזאת. לא, כולנו תוהים תהיות כאלה, אבל זה עוד אפשרי. כן. אני משווה את זה לדברים בעבר. וגם בן אדם בלי גב כלכלי יכול, בעיקר שיש שם דברים כמו Head Start וכל מיני, כן. כל המימון המונים הזה, הדברים הם נגישים. מצד שני, כשפותחים סתם דף באתר של חברת הפצה, כמו CD Baby, ורואים בתת ז'אנר שהקלטת בו, את ה... 10,000 דיסקים שרצים שם באותו זמן. ואת מבינה שאת שורה אחת בתוך איזשהו דף כזה, שהוא אינסופי בערך. כן. מה הסיכוי שלך להגיע לקהל? נכון. אז את מבינה שזה יופי, פאק דיסק, זה לא בהכרח שיש לזה משמעות. הבנתי אותך. לא משנה מה האיכות של זה. על האיכות אני כאילו בכלל לא חושב שצריך לדבר. כי עוד יותר קשה להגיע לאנשים מבחינתך בצורה כן, כזאת, בעבר, לאותה נישה שאתה מחפש. תראי, בעבר פחות אם עשית דיל עם איזושהי חברת תקליטים שהשקעה אותך רוב הסיכויים, וגם הכריחה אותך לעשות דברים שלא בא לך, וכל מיני דברים נחמדים בסגנון הזה. שככה זה היה עובד. כן, לפחות ידעת שהם ימכרו אותך. גם לא. לא ב-100%. לא ב-100%. זה גם לא היה איזה... תקשיבי, וגם אם זה 50%, זה לא רע בכלל. כן, אה? זה סביר. מה אתה אומר? נשמע עוד איזה שיר כדי להתעודד? יש לי פה, כן. יש לי פה משהו מאוד מאוד דד. יש לי דיסק שבעצם הקלטתי אותו שני, ועוד לא הוצאתי אותו. זה גם טריו פסנתר, יש שם פסנתרן מעולה שקוראים לו ערן תלמור. שבעצם הוא מהנדס מחשבים. אוקיי. Okay. כן. ואת אותו מתופף את נועם ישראלי, וזה גם הוקלט באולפן הקלאסי בהרצליה על ידי אייל צליוק, וכל הנושא של הדיסק נקרא האקווריום. אוקיי. Okay. והנושא של הדיסק זה כל מיני דברים מהים. אוקיי. Okay. שהם מוזרים, מבודדים ומנוכרים. והקטע הזה נקרא מדוזה. וואי. הפחדת אותי עכשיו, אחד הסיוטים שלי. בוא נשמע. Thank you.
למי שהצטרף או הצטרפה, זה אתה. אני ליאור רשף, אנחנו עם החיים הטובים על פי סנופקית, תוכנית שאמורה להיות משודרת כל יום שני מ-4 עד 4 ו-50, אבל חזרה היום מחופשת מחלה די ארוכה. אגב, גם, סליחה שוב, גם שבוע הבא יהיה איזה... התוכנית לא תשודר בשעה או ביום היהודים, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מתי כן, אבל נעדכן אתכם. זו הזדמנות טובה להגיד לכם שאת כל העדכונים האלה אני מפרסמת בחשבון פייסבוק שלי, שהוא בכלל מעניין כי אני משתגעת שם על כל מיני דברים שלא קשורים לתוכנית גם. בכל אופן, אני פה עם יאיר לוינסון, מאולפן, ואנחנו מדברים על יצירה עצמאית היום. ודיברנו ככה, שדיברנו בטלפון עוד וזה בהתחלה, אז ככה סיפרת שיש לך כל מיני דברים לשתף בעצם בתהליכי עבודה שעברת עם ה... תזכיר לי, זה היה באלבום האחרון או הראשון? לא, או... דווקא אני חושב, זה לא משנה באיזה אלבום, אבל כאילו, נגיד, סתם, הדיסק הראשון זה משהו שבעצם היה חסר סיכוי מבחינת הביצוע שלו בכלל באולפן, כי... הפסנתרן חי בלונדון, המתופף באותה תקופה היה חייל בתזמורת צה"ל, ואני חייתי בעיר הפועלים, והרכב הזה כמובן לא זכה לעשות חזרות בתור הרכב. כאשר כמה חודשים טובים לפני נסעתי ללונדון לשבוע לנגן עם הפסנתרן קצת, אני מודה שניגענו איזה אולי 3 פעמים, ככה שעה פה שעה שם, ורוב הזמן הסתובבנו. מוסר העבודה לא היה מי יודע טוב, מה. אתם בלונדון, אז מה? כן. בכל זאת. כן. אחר כך רצינו לעשות חזרה עם המתופף, ככה יום שלם של חזרה כמו שצריך יום לפני הקלטה. אבל באותו יום הקפיצו אותו מהצבא, אז היה לנו 1.5 שעה. בשביל לעשות חזרה, ועשינו את 1.5 שעה חזרה הזאת, וכשנסענו בחזרה, מהחזרה, אז הפסנתרן אומר לי, תשמע, אני חושב שאם היה לנו עוד איזה יום יומיים לעשות איתו חזרות, זה היה ממש טוב, אבל בסדר, נהנה קצת מהאולפן, ובטח נגנוז את זה. ואני חשבתי לעצמי באותו זמן, שאם הדבר הזה לא יצא, אני תולה את עצמי. אז הדבר הזה יצא. אני הבטרתי לעצמי להוציא אלבום עד גיל 18, לא יצא, כפי שאתה מבין. את לא מאלה של הבטחות מקיימים, נכון? דווקא כן, זהו שדווקא כן, נורא. כן, חייתי בלחץ נוראי, אני דווקא ככל שעובר הזמן, אני קולטת שיש לי הרבה יותר זמן מה שחשבתי בגיל 18. זה אבסורד, אבל כן, תמשיך. זהו, עכשיו הלכנו לאולפן והכל מוקלט לייב. כאילו לא, אין העלאות, אין תיקונים, מה ששומעים זה מה שהיה שם. לא יצא טוב, עשינו הטייק של כל הקטע, בסך הכל. עכשיו, יצא, אפשר לשמוע את מה שיצא דרך אגב. כן, מי שמאוד מעוניין, יש לי אתר, יש שם קישורים לדיסקים, והכל, פשוט צריך לחפש את השם שלי בגוגל, זה לא בעיה גדולה. יאיר לוינסון. .com. .com. כן. אבל באנגלית או בעברית? אפשר לחפש אותי באנגלית ובעברית מגיעים בכל מקרה. אוקיי, כי באנגלית ראיתי שאיך שאתה רושם את השם משפחה שלך, זה קשה מאוד לנחש מה שמך. נכון, כי זה בגרמנית בכלל. עלי, סטופ. מה לעשות? אז מי שיודע גרמנית, חפשו באנגלית, ומי שלא יודע גרמנית, שחפש בעברית. כן, כך או כך אפשר להגיע. אבל הדיסק יצא. והאמת שבשביל מישהו יחסית בלי גב ובלי פרסום ובלי כל זה, דווקא נמכר טוב. זאת אומרת, לא ניסיתי למכור אותו בארץ אף פעם, אני מודה. זה מסביר כמה דברים. כן, אבל בכל מיני מקומות כמו יפן, אוסטרליה, קנו אותו יופי. זאת אומרת, יש לי איזה, קודם כל תמונה של הדיסק הזה, באתר, כאילו מאיזה חנות תקליטים בטוקיו. וחוץ מזה, כל מיני אנשים, האמת שדיברו איתי אנשים מאוסטרליה, ממש תרחו לחפש אותי כדי לדבר איתי אחרי שהם השיגו את הדיסק הזה. זאת אומרת, תומר, יש מקומות בעולם... שאלה מספיק חשוב כדי להשמיע כמה דברי נאצה. שיכולים באמת להתעסק בלחפש מוזיקה טובה
ולא נגיד בקיום יומיומי בין מילואים למילואים, בין מלחמה למלחמה וכאלה. כן, בדרך כלל כשיוצאים מהמדינה הזאת החוצה לאיזשהו מקום שהוא לא אזור אסון כלשהו, כן. רואים שמעסיקים דברים אחרים לחלוטין את האנשים בחיים שלהם. כן, לגמרי. לגמרי. למשל, היה לי השנה נסיעה לווינה. ניגנתי בווינה עם אבי פרייס. היינו עורכים שם של בית ספר למוזיקה שם. ומה שראיתי שם, אני לא ראיתי בחיים שלי, לפחות בארץ, בכלל שום דבר שדומה לזה. מבחינת ההשקעה שמשקיעים שם בתחום הזה. גם היה לנו מאסטר קלאס באקדמיה בווינה, וישבנו עם הפרופסור של הכיתה שעשינו לה את הסדנה הזאת, והוא אמר לנו שבאוסטריה לא כל כך משקיעים בצבא, אבל בתרבות משקיעים הרבה מאוד, והמדינה מסבסדת לימודי מוזיקה, אפילו פרטיים. כן. גם, אני רוצה. תרצי. אבל קר שם. לא, לא נורא, לא נורא. בסדר, סביר. שווה לסבול את זה. זה גם נושא לתוכנית בפני עצמה. אבל עזוב, אני כאילו מתחת ל-25 מעלות, אני צריכה סוודר. תראי... ואני לא אוהבת סוודרים. בסדר, אולי גם הסוודרים לא אוהבים אותך, אני לא יודע. סביר. חוד שזה הדדי, לא שאלת אותם. מדעתם או איך. האמת שזה, כן, שאלתי וזה הדדי. לא, אני לא צריכה לשאול, אני... מתנהגים אליי בצורה איומה, אז כנראה שהם באמת לא אוהבים אותי. כאלה הם הסוודרים. אין ספק. תגיד, יאיר, האמת שלא נשאר לנו הרבה זמן. והבאת פה בכל זאת גיטרה. כן. שלי נראית ממש יפיופה כזאת מגניבה. כן, בנו לי אותה במיוחד. זה נפח או? זה נפח מלא אקוסטית, מייצא מלאים והכל, ו... ואתה דווקא אמרת, זה הגיטרה הכי... זה הגיטרה הכי פשוטה שלי. זה הגיטרה הכי פשוטה שלי. אז אולי נשמע ככה כמה צלילים, אני אשלוף את המיקרופון שלך מהמקום, ואדביק אותו לגיטרה, ונשמע משהו. מה אנחנו נשמע אגב? אנחנו נשמע משהו שהולך לצאת בדיסק האחרון שלי, ובעצם נמצא במיקסים כרגע, שנקרא פרדושקית. יאללה. Thank you.
השתדלתי פה עם המיקרופון. רגע, אני מחזירה אותו למקום. אוקיי. וואו. אני מתנצלת אם לא היה כל כך ווליום לזה. אני לא הצלחתי להבין אם ממש שומעים או לא. אני בטח לא. אתה בלי אוזניות, היית הכל בסדר. אחלה גיטרה לדעתי, אני לא יודעת למה... טוב, אני... השאר פשוט יותר טובות. אז זהו, אני אשמח לראות את האחרות. האמת שאני פשוט אשמח לראות אותם אצלי בבית, אבל... בדיוק. אז באמת ככה נשאר לנו איזה כמה דקות כזה בודדות, להיפרד ואז נשמע את השיר האחרון שיסגור לנו את התוכנית. אוקיי, זה הקטע שנקרא קאצ'ים, זה הוקלט בדיסק האחרון שהוצאתי, זאת אומרת הוא בעצם לפני האחרון עם אותו מתופף נועם ישראלי, מנגן שם מישהו שלמד אצלי קונטרבאס שקוראים לו גל שעיה, שהוא היום בניו יורק, ו... אשכרה, נשארת פה לבד, אה? כן, לגמרי. סקסופוניסט אמריקאי שקוראים לו מרק טרנר. זה קאצ'ים. ואנחנו ניסינו ככה לגעת פה ממש נגיעות קלות, אני חושבת, בנושא הזה של יצירה עצמאית. אני חושבת שיש עוד המון מה לדבר בנושא הזה. מן הסתם. אז אני אגיד לך תודה רבה. יאיר לוינסון. חפשו אותנו בפייסבוק, כל אחד בנפרד, שנינו ביחד, ליאור רשף, יאיר לוינסון, החיים הטובים על פי סנופקית, אולי יום אחד גם יהיה לי איזה דף ספציפי לתוכנית הזאת, לא מצאתי הרבה צורך לעשות את זה עדיין. ולגבי שבוע הבא אני באמת אדכן אתכם, כי יש שינויים ביום ובשעה, או רק ביום או רק בשעה, לא ברור עדיין. תודה יאיר. ומה אנחנו הולכים לשמוע ככה לסיום? אמרנו קאצ'ים. חשבתי שזה מה ש... אוקיי, טעות שלי. אז יאללה, קאצ'ים, ביי ביי.